חברות וחברים, המרצה אכל סנדוויץ' סלמי אחד יותר מדי והשתגע לגמרי. לקח אותנו כל הדרך עד לרומא והביא אותנו לעמוד ליד קיר. לא משהו. הקיר פה שנמצא מימיני, הוא נקרא בעגה המקובלת החומה הסרבית. זה שוב שקר גס. זוהי אינה החומה של המלך סרביוס טוליוס, כמו שאוהבים לספר לפעמים. זו החומה העירונית הראשונה של רומא, שנשמר לפחות ממנה משהו, והיא לא נבנתה על ידי המלך סרביוס טוליוס בשלהי תקופת המלוכה הרומית, היא נבנתה בדור הראשון של המאה הרביעית לפני הספירה. זאת אומרת, לא בתקופת המלוכה, לא במאה השישית, אלא במאה הרביעית. מה פתאום קרה, מה קרה בתחילת המאה הרביעית לפני הספירה שגרם לרומאים פתאום להתגייס ולבנות את החומה הזו? מי פלש? אחד מהאירועים המכוננים בתפיסה הרומית, בטח בתקופה הרפובליקנית, שייך לשנת 390 לפני הספירה. פתאום חבורה של ברברים גלים פושטים על כל איטליה, מגיעים עד רומא. ברבות הימים הרומאים יאהבו לספר את הסיפור, איך הם היו נצורים בקפיטול, ובלילה כשהשומרים נמנמו, האווזים של האלה יונו געגעו והעירו אותם. הם אהבו מאוד לספר את הסיפור הזה, כי כל פעם שהם סיפרו את הסיפור הזה הם לא היו צריכים לספר איך הם שילמו הון תועפות לגלים כדי שיעזבו אותם בשקט. זאת בערך הפעם האחרונה שהרומאים עשו דבר כזה. את החומה הזו הקימו בזמן קצר מאוד, בעבודה מטורפת, כן? והבדיחה היא שהחומה הזאת לא שימשה יותר אף פעם לשום מלחמה אחר כך. כן? לא היה צריך. והרומאים הלכו ורחיבו כמובן את גבולות העיר. ראינו את החומות של אורליוס, שנראות אחרת לגמרי, כן? כשנסענו אתמול, כן, לוויה אפיה, ראיתם את החומות של אורליוס עם מגדלים, עם הלבנים, עם צריחים, עם חורי יריעה, ופה אנחנו רואים את האבנים האלה שאפילו לא טרחו לגמור לסטט אותן. כי הדאגה פה לא הייתה אסתטית. הדאגה פה הייתה שהגלים לא יצליחו לכבוש את העיר אף פעם, והחומה הזאת לא שימשה מעולם למלחמה. החומות האורליות, אגב, עוד במאה התשיעית בלמו פשיטות של ערבים מסיציליה, כן? הן שימשו היטב את רומא עוד בימי הביניים. החומה הזאת אף פעם לא עמדה למבחן במלחמה. הרומאים לא הפסידו אף מלחמה יותר אחר כך במשך יותר מ-750 שנה. בואו ניקח שנייה לחשוב על זה.